ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדב עם ברכו אדוני. כלפי מה הדברים אמורים? כלפי הגיבורים שהקימו את ארגון המורים הדתיים בישראל. שנת תרס"ו, 1936, שנה קשה לעם ישראל ולארץ ישראל. מאות יהודים נרצחו בידי ערבים בשנה של פרעות העתידות להימשך עוד 3 שנים אחר כך. שיר הערש הנפוץ של ארץ ישראל באותה שנה מספר לילד המבקש להירדם, בוערת הגורן בתל יוסף. ואם זה הילד צריך להירדם, כן? בוערת הגורן בתל יוסף, וגם מבית אלפא עולה עשן, אך אתה לבכות אל תוסף, נו משכב וישן. דווקא בשנה ההיא, העקובה מדם, 12 שנה לפני קום המדינה, נוסד ארגון המורים הדתיים בישראל. עם מייסדי הארגון נמנו משה צבי אפרתי, הרב אברהם שקי, הרב שמעון מונזון, הדוקטור צבי זהבי, ומי שהיה אחר כך חבר הכנסת הראשונה, סעדיה חובשי, זכר כולם לברכה. ארגון המורים הדתיים הוא עמוד השדרה של החינוך הממלכתי-דתי, החמ"ד. הוא מונה כ-25,000 עובדי הוראה מכל שלבי החינוך. הארגון נאבק בהתמדה לשיפור מעמדם ושכרם של עובדי ההוראה. יושב ראש ארגון המורים הדתיים ויושב ראש האגף המקצועי בהסתדרות המורים, גד דאי, מסייע לציבור המורים ללא הפסקה. דאי צמח מן השטח, מן הכיתה, מחדר המורים. ב-40 שנות עבודתו בהסתדרות המורים, תמיד ראה גד לנגד עיניו מטרה אחת בלבד, שיפור מעמד המורה והרמת קרן המחנך בישראל. באמצעות יחס אישי וביקורים בחדרי המורים ברחבי הארץ, מעדכן מר גד דאי את המורים בדבר זכויותיהם, ומעודכן וקשוב לצורכיהם. השביל הזה מתחיל כאן. בכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו. נכונים הדברים לא רק בהגדה של פסח. הנה ראשי ארגון המורים הדתיים יצאו למאבק כדי להגן על עצמאותו של מנהל החינוך הדתי במשרד החינוך. הארגון קיים כנס מחאה בירושלים בהשתתפות אלפי מורים, חברי ארגון המורים הדתיים, בשיתוף נציגי ציבור. המאבק הסתיים בהצלחה. השבח לאל. איש את רעיהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק, אמר הנביא ישעיהו. גד דאי, בשיתוף מזכ"ל הסתדרות המורים מר יוסף וסרמן, לוחם ותיק ומיומן לקידום מעמד המורה והמחנך בישראל. אמר עמוס הנביא, הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו. השניים פועלים בצוותא לשפר ולקדם את מערכת החינוך, וכן לחזק ולהרחיב את רפורמת אופק חדש, המעצימה את מורי ישראל. והיו עיניך רואות את מוריך, גם אלה דברי ישעיהו הנביא. לארגון המורים הדתיים היה מאז ומתמיד כלי ביטוי תקשורתי, העיתון חלון. העיתון שיקף את העשייה החינוכית בארגון, בבתי הספר של החמ"ד ובמוסדותיו. בנוסף, הוציא הארגון לאור את הביטאון בשדה חמ"ד, שנכללו בו מדורים מגוונים, ובהם דברי עיון, דרכי הוראה, סקירת ספרים, דיווח מהשדה, שעות חינוך ועוד. הראשונות הנה באו, והחדשות אני מגיד בטרם תצמחנה אשמיע אתכם. מי אמר? ישעיהו בן אמוץ. ובכן, בין הפעילויות הרבות של המורים הדתיים, הארגון מייחד מקום נכבד לכתב העת אתרוג, כתב עת לענייני יהדות וחברה, המבטא את ייחודו של החינוך הממלכתי-דתי ומשמש שופר נאמן להישגיו. אתרוג מתמיד לעדכן את קוראיו בחדשות בתחום האיגוד המקצועי, להביא בפניהם מהנעשה בעולם היהודי בתפוצות, וכן להציג ממיטב החידושים בהגות התורנית ובספרות המחקר. וגם הנגב עוד יהיה פורח, ועוד נדאג שהזקן יהיה שמח. שר במקור אריק איינשטיין את מילותיו של אלי מוהר. ארגון המורים הדתיים אכן שומר על קשר רציף עם מחנכיו וגמלאיו. במהלך השנה הארגון יוזם ערבי חמ"ד חגיגיים לגיבוש חברתי, שבתות וימי עיון. לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושב איבה, כי הוא על ימים יסדה ועל נהרות יכונניה. אמרו הלוויים ועוד יאמרו בבית המקדש,
בכל ראשון בשבת את דברי דוד מלכנו, משורר תהילים. במסגרת הפעולות הייחודיות לציבור עובדי ההוראה בחמ"ד, יוצאים המורים הדתיים לסיורים ברחבי העולם. בכל הסיורים הלימודיים בתבל יש תוכניות המתאימות לציבור הדתי. אם יש את נפשך לדעת, כתב חיי נחמן ביאליק, אם יש את נפשך לדעת את המעיין, ממנו שאבו אחיך המומתים בימי הרעה, עוז כזה, תעצומות נפש, אל בית המדרש, סור, הישן והנושן. ואכן ביוזמתו של מזכ"ל הסתדרות המורים, מר יוסף וסרמן, משתתפים נציגינו במשלחות הסתדרות המורים למצעד החיים בפולין ביום הזיכרון לשואה ולגבורה. יהושע בן פרחיה אומר, ומסכת אבות מביאה את דבריו, עשה לך רב וקנה לך חבר. במהלך השנה פועלת במת המחנך הדתי, במה ערכית, חברתית, נדרשות רבנים ואישי ציבור ולרב שיח בנושאי חינוך. מדי שנה, בין כסל לעשור, מתקיימת במסגרת זו עצרת התעוררות. ביום הזיכרון למורי ההלכה לדורות, הרמב"ם, נערך ערב מיוחד בהשתתפות הגאון, האלוף במילואים, הרב שלמה גורן, זכר צדיק לברכה, ושר החינוך זבולון המר, זיכרונו לברכה. מה נעשה היקר וגדולה למרדכי? כך לימדה אותנו לשאול מגילת אסתר. שמריהו בן צור, נשיא עמד ויושב ראש עמד לשעבר, יזם את רעיון הענקת התואר יקיר החינוך הדתי לפני 26 שנה. מדי שנה בחנוכה מעניק הארגון את התואר לפורשים משדה ההוראה, להבעת הערכה והוקרה לפועלו של המחנך ולתרומתו לחברה. וכי ימוך אחיך ומטת ידו עמך וחזקת בו, והשיגה ידו ומצא כדי גאולתו. כך ציווה עלינו משה רבנו, ספר ויקרא, פרשת בהר סיני. ערך הערבות ההדדית הנחה את הארגון בהתייצבותו ובעמידתו לצד אחינו בגוש קטיף ובצפון השומרון, גם בשעות הקשות שלפני הגירוש ולאחריו. חברי ארגון המורים הדתיים עשו כל שביכולתם להקל על המגורשים, לדאוג לזכויותיהם ולסייע להם לצלוח בשלום את משבר העקירה. וקרב פזורנו מבין הגויים ונפוצותינו כנס מירכתי ארץ. אלה דברנו בתפילה וגם במעשה. 2,000 מורים תורניים מהתפוצות נרשמו כחברים באיגוד העולמי של המורים התורניים. גד דאי, יושב ראש ארגון המורים הדתיים ויושב ראש האיגוד העולמי של המורים התורניים, רואה באיגוד גורם חשוב לשיפור מעמד המחנך בארץ ובחוץ לארץ. העיתון אתרוג נשלח ל2,000 המורים בגלויות, וארגון המורים הדתיים מתכנן פעילות חילופי מורים ושיתופם בכינוסים ובקונגרסים חינוכיים בארץ ובעולם. מפי עוללים ויונקים ייסדת עוז, להשבית אויב ומתנקם. זה מזמור לדוד בתהילים. סיעת הגננות הדתיות היא סיעה במרכז הסתדרות המורים. תפקידה לייצג נאמנה את העובדות בחינוך לגיל הרך. בנוסף לטיפול בפרט, סיעת הגננות מקיימת כנסים ושבתות עיון לרווחת הגננות הדתיות ברחבי הארץ. אב הרחמן, אב הרחמן, שימה קולנו. ארגון המורים הדתיים פועל במהלך כל השנים מתוך אמונה כי עליו לתת ביטוי לקולם הייחודי של עובדי ההוראה בחמ"ד, ובה בעת לתרום את חלקו למאבק על מעמדם של כלל עובדי ההוראה בישראל. כי נר מצווה ותורה אור, למדנו במשלי שלמה מלכנו, החכם מכל אדם. עמד, מגדלור אשר קרני אורו ימשיכו להאיר דרכם של המחנכים להגדיל תורה ולהאדירה. ארגון המורים הדתיים מאחל לכל מורי החינוך הממלכתי-דתי, למורים, למחנכים, למפקחים, לגננות, המשך עשייה מבורכת. יברכך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים,
וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. שירו, שירו, שירו להשם, שירו להשם כל הארץ. בסרו, בסרו, בסרו מיליון, בסרו מיליון ישוע סוי. ספרו, ספרו, ספרו בגויים, ספרו בגויים, מסכבוי דוי.